כן, טוב, אז השיעור היום הוא באמת יהיה על ברנצ'ים בגיט. מיועד למי שעוקב איתנו בשיעורים על גיט, או לפחות בעניינים עד עכשיו, יודע מה זה גיט ריפוזיטורי, מה זה קומיט, איך עושים גיט סטטוס, גיט לוג, כל הדברים האלה. נלמד על ברנצ'ים. מה זה ברנצ'ים? ברנץ' זה ענף, כן? יש לנו אפשרות בגיט בעצם ליצור איזשהו פוינטר, מצביע, לקבוצת קומיץ מסוימת, כלומר, כאילו להפריד ולעבוד, ליצור סטייג'ינג אריה וקומיץ שהם נפרדים מהמיין ברנץ', כלומר, יש לי את הענף המרכזי שבו אני מפתח נגיד את הפרויקט שלי, ותכף נראה מתי אני עושה את זה, אבל יש לי אפשרות בעצם להפריד חלק מהקומיץ ולשלב אותם גם כן אחר כך כשאני ארצה בזה. למשל, בוא ניתן דוגמה. בוא נאמר שאנחנו מפתחים איזשהו אתר אינטרנט, בסדר? על חנות אינטרנט, ואני עובד, מפתח את האתר, מגיע לאיזשהו שלב כבר שהאתר מוכן, ומפרסם אותו באינטרנט, בסדר? לעבור הלקוח שלי, החנות אינטרנט הזאת, ואז הוא מבקש ממני איזשהו פיצ'ר, אני יודע לעשות, תוסיף לאתר גם מומלצים, בסדר? מומלצים לפי המשתמש, אתה אוהב, אני יודע, נעליים כאלה וכאלה, אז הוא יצא לך את הנעליים שמתאימות לך. טוב, אז אני מתחיל לעבוד על זה, עושה עוד, כן, תנסו כל הזמן להיות בראש של ריפוזיטורי, כן? אני עובד על הפיצ'ר החדש, מוסיף קומיץ, חלק ראשון של הפיצ'ר, חלק שני, פתאום הלקוח מתקשר, אומר, תקשיב, יש איזה כפתור באתר, אתה לוחץ עליו, הכל נופל. רגע, כל הקוד שלי עכשיו, אני באמצע הפיצ'ר הזה, אני צריך איכשהו לחזור אחורה, להבין איפה הייתי כשפרסמתי, כן, כשפרסמתי את האתר, כשהעליתי אותו לזה, אני צריך לעשות איזה גיט צ'קאוט אחורה, להבין איפה האתר היה אז בגרסה ההיא, כן, ואז לחזור. אם הייתי יכול את כל הפיתוח של הפיצ'ר החדש לעשות כאילו בענף נפרד מהענף המרכזי, רק כשהוא כבר מוכן לגמרי לחבר אותו בחזרה לריפוזיטורי, אני מדבר, כן? לא, אני לא מדבר כרגע על תיקיית עבודה, אני מדמיין בריפוזיטורי, בתמונות מצב, כן? כל התמונות הן נשמרות כאילו בענף נפרד, אני אומר איזה עץ כזה שיש לי את המיין, יכול להיות שיש לי גם, לא יודע, פתאום אני צריך לפתור איזה באג או לפתח עוד איזשהו משהו במיין, ובצד אני עובד על הפיצ'ר הזה. זה ענף נפרד, אני מוסיף פה קומיץ, עד שזה בשלב מסוים הגעתי למצב שאני רוצה לחבר אותם, אז אני יכול גם כן לעשות את זה, כן? או אפילו תיקון של באג, אני יכול לעבוד עליו, כן, בברנץ' נפרד, בענף נפרד. ואם למשל אנחנו עובדים, עוד לא דיברנו עדיין באופן רשמי, כן, בתוך הכיתה קצת, אבל לא דיברנו באופן רשמי עדיין על גיט רימוט, כלומר על עבודה מול גיטאב וכן, וכל הדברים האלה, אבל כשעובדים בצוות, ולמשל אתה עובד על פיצ'ר אחד, וחבר שלך עובד על פיצ'ר אחר, אז זה מאוד מאוד שימושי, כן? כרגע אתם עובדים, נכון, אם אני לא טועה, בצורה כזאת שכל אחד עושה גיט פאץ' או גיט פול לפני שהוא מושך, ואז כאילו הוא מושך את כל הדברים אליו, אבל אם היה אפשר ממש לעשות איזשהו הפרד ומשול, וכל אחד עובד על פיצ'ר מסוים, במקביל, עדיין לא משפיעים על הקוד המרכזי, רק כשזה מוכן, אז דבר אחד אני יכול להראות לחבר שלי, רגע לפני שאני רוצה לשלב את זה בקוד, אני יכול לקבל קוד ריוויו, כן, אני יכול לקבל איזשהו סקר קוד, יכול לעבור לקוד שלי, להגיד, תקשיב, לפני שאתה מכניס את זה, תעשה כך וכך, או משהו כזה, כן? זה נכון, זה כבר נוגע בפול ריקווסט ביחד עם ברנצ'ים, אז זה גם כן מאוד מאוד מועיל. בסדר? אז ברנצ'ים הם מועילים גם מאוד בכל הנושא של גיט רימוט, עבודה מול איזשהו ריפוזיטורי שיושב בענן. עוד לא הגענו לשם, אז בואו נדבר רגע רק בפיתוח מקומי. בסדר, אז מובן מה זה ברנצ'ים ולמה זה דבר חשוב? יפה, שאלות? רגע, עוד לא דיברתי על מימוש, אני שואל שאלות על העיקרון.
יפה, אז איך באמת עושים את זה? בואו נעשה, יש לנו פה תיקייה ריקה, אני יוצר בתוך הריפוזיטורי, ובואו נעשה איזשהו קובץ, נקרא לו, בואו נגיד שאתם מפתחים אפליקציה של בנק, בסדר? סתם, דוגמה. כן, במקרה המדריך שלכם במיגו נתן לכם מטלה על פיתוח של אפליקציה של בנק, והתחלנו, בוא נגיד שהתחלנו לעבוד על הפונקציות, נגיד כתבנו כבר את הפונקציות המרכזיות, נגיד def withdraw amount, בסדר, בינתיים אני אשאיר אותם ריקות, deposit amount, וגם זה נשים פס, וניצור איזשהו קומיט, נעשה initial commit, כף M, נקרא לזה init, כן, בתור קומיט ראשון, ואפשר כבר כאן לראות שאנחנו נמצאים בתוך, כבר מלכתחילה כשגיט יוצר בריפוזיטורי, הוא יוצר אותו עם ברנץ', כן, הברנץ' המרכזי. כשמתקינים את גיט הוא שואל אותך אם אתה רוצה להחליף למיין במקום מאסטר, כן, היה איזשהו שינוי ממאסטר, פעם קראו לזה מאסטר, לכל הענף המרכזי קראו מאסטר, הפכו אותו למיין, שרוצה יכול לקרוא למה וכל זה, זה קצת קשור לפוליטיקלי קורקט. מעניין, בכל מקרה, כדי לעבוד בצורה טובה מול גיטאב, כן מומלץ להעביר את הברנץ', הברירת מחדל למיין. בסדר? מי שרוצה, אולי נראה אחר כך איך עושים את זה, אם הוא לא עשה את זה כבר. בסדר? אז הברנץ' שלנו מיין, אולי נפתח גם את גיט גרף. הנה, יש לנו פה את ברנץ' מיין, יש לו כרגע קומיט אחד, נקרא init. בסדר? ונגיד שאנחנו מוסיפים גם, מה עוד היה לנו? כן, נכון, show balance. זה ריק. נעשה את זה גם כאן, path. נעשה commit. בסדר, נקרא לזה add show balance. בסדר, פה אפשר לראות איזשהו, כן, יש איזה תהליך של זה, ונאמר שעכשיו אנחנו רוצים ליצור branch לאיזשהו פיצ'ר שהוא לא קשור למיין, אלא משהו שיוצא מתוכו, כן? אז איך יוצרים branch? אז יש דרך אחת, כותבים פשוט git branch, ואז את השם שלו. בסדר? בוא נקרא לזה auth, בסדר? אותנטיקציה. נגיד אני רוצה עכשיו לעשות פיצ'ר אפשר לנהל את רישום וכניסה של משתמשים. בסדר? זה נקרא אותנטיקציה. אז נוצר לי פה, אתם רואים פה למעלה? נוצר לי פה איפה שעמדתי, מפה יוצא ברנץ', כאילו ההתחלה שלו זה איפה שעמדתי עכשיו בקומיט הזה, אבל הוא נוצר, אני עדיין נמצא בתוך מיין, כן? אם אני אעשה רגע גיט סטטוס, אתם תראו איפה אני נמצא, on branch main, nothing to commit, working tree clean. עכשיו כדי לעבור לברנץ' הזה עושים גיט checkout, כמו שראינו checkout שאפשר לעשות לקומיט מסוים, אפשר לעשות checkout, אפשר לעשות גם לברנץ', כן? בוא נעשה רגע גיט checkout auth. הנה הוא עונה לי switched to branch auth. עכשיו אני אעשה גיט סטטוס, נראה שאנחנו נמצאים on branch auth. בסדר? עכשיו בוא ניצור נגיד את ב-auth, אני רוצה, נגיד אני אצור קובץ חדש, בסדר? שהוא מנהל את כל עניין הרישום של המשתמשים, יש בו נגיד
פונקציה שנקראת לוגין, אני לא מממש את הפונקציות, בסדר? בשביל לחסוך זמן, שהיא מקבלת נגיד username ופסוורד, עושה בפנים מה שצריך לעשות. בסדר? בסדר, אני עושה git commit, צריך לעשות לו git add, סתם, אני יודע שבנק לא השתנה, סתם חסכתי לעצמי זמן. יכולתי לכתוב גם git add auth, זה היה עושה אותו דבר. בסדר, git commit m, בוא נקרא לזה add login. בסדר? עכשיו בוא נלך רגע לגיד גרף. בסדר, ואפשר לראות, main הוא נשאר פה, זה הקצה של main, כן? לעומת זאת, auth הוא כבר נמצא שלב אחד למעלה, אין ביניהם עדיין, רואים שזה עדיין לא ממש, הוא לא ממש מתפקד כמו ענף, כמו שמדמיינים עץ, כן? כי auth אין לו שום דבר נפרד, הוא כאילו ממש ממשיך אותו, כן? אתם מבינים מה אני אומר? auth הוא ממש ממשיך את main, אין שום דבר אחר במיין שלא נמצא באות. אות הוא פשוט קומיט אחד קדימה, בהיסטוריה של הפרויקט. אם אני אעשה אחד, יפה, עכשיו השאלה של חיים, אם אני מביא אותך נכון, בוא עכשיו נוסיף קומיט במיין שהיא שונה מהמצב באות, בסדר? מה? בוא נעשה git checkout, אם משהו לא מובן תוך כדי אז תעצרו אותי, בסדר? אני הולך רגע למיין, עכשיו, קודם כל תשימו לב, נעלם הקובץ אות, אתם רואים? הוא לא קיים בברנץ' הזה. סליחה. הוא לא נמצא פה, לכן הוא נעלם. אם אני אעשה חזרה, אגיד checkout auth, יחזור. בסדר? אני חוזר למיין. מה? הוא לא קיים, הוא לא יודע, נמחק. את מי לא רואים? איפה אתה לא רואה אותו? הנה הוא פה. אתה רואה? הקובץ נמחק, לא, קראתי לקובץ בשם של זה, אולי זה מבלבל. אני התכוונתי לקובץ, auth.py. בסדר? אבל שימו לב יש לי פה שני ברנצ'ים, אפשר לראות את זה בגיט גרף. אם רוצים לראות את זה דרך אגב בטרמינל, אפשר לכתוב git branch מקף L, קיצור של ליסט, כן? ואז הוא נותן לנו רשימה של הברנצ'ים שיש בפרויקט. בסדר? עכשיו עכשיו אנחנו נמצאים במיין, כן? on branch main, כרגע אין שום שינוי. בוא נגיד שאני מוסיף פה גם כן קובץ. בסדר? בוא נגיד, לא יודע, סתם נקרא לו, מה יש עוד בבנק? בסדר? כן, משכנתה. מה השאלה? תשאל חיים. מה לא רואים? אתה רואה את הענפים, אתה תדמיין רגע את ההיסטוריה של הפרויקט, אתה שואל על הגרף, נכון? אתה שואל למה לא רואים בגרף את auth כאילו נפרד ממיין. עוד רגע כן נראה אותו, אני מסביר למה לא רואים אותו, כי מיין עצר בקומיט של show balance, בסדר? בקומיט הזה, הוא לא המשיך משם. auth הוא ממש מהקומיט הזה, הוא המשיך קומיט אחד למעלה, כן? תחשוב שיש לנו כאילו את הגזע מיין, מתוכו יוצא ענף אחד ישר כלפי מעלה, בסדר? אז זה נראה ככה. בסדר? יש ענף, הוא פשוט ממשיך ממש בצורה ישרה למעלה, אז אתה לא תראה את ההבדל. עכשיו אני רוצה, כדי להראות את ההבדל, אני רוצה לעשות איזשהו דבר נוסף במיין, כן? אני בכוונה, אני כבר אומר לכם, אני בכוונה לא עורך את זה ועושה קומיט,
כי זה כבר ייצור לי קונפליקטים בין הברנצ'ים, ואני כן אגע בקונפליקטים, אני רוצה לעשות את זה שלב אחרי שלב, בסדר? לכן אני רוצה להוסיף עוד קובץ, נגיד שאני רוצה את הבלנס, אני רוצה שהבלנס יהיה בקובץ אחר, בסדר? בוא נקרא לו נגיד balance נקודה txt, בסדר? או JSON, בסדר? JSON זה סוג של פורמט של שומר נתונים, בסדר? הוספתי, אני מוסיף אותו גם לריפוזיטורי. באיזה ברנץ' אנחנו נמצאים עכשיו? אנחנו במיין. אז אני מוסיף על מיין, בוא נעמוד פה בגרף, גם נראה. עכשיו נעשה commit, הופה, כבר אפשר לראות. רואים? אומר לי uncommitted changes, אבל הוא כבר קולט שיש פה איזשהו משהו שהוא נפרד. יפה, git add, git commit, extract, balance. מה? נכון. כף-M, נקרא לזה extract, balance, from app. עכשיו אפשר לראות, כן? main הוא ממשיך ככה, ו-add login זה commit, זה עולם פיתוח אחר, כן? זה פתח לנו איזשהו חלון, איזשהו... הוספתי את זה למיין, נכון. עכשיו אם אני רוצה להמשיך לעבוד על כל הפונקציות של הלוגין, לממש אותם וזה, אני אעשה git checkout auth, אני אמשיך לפתח שם, עד שאני אסיים, ברגע שאני אסיים אני אוכל לשלב את זה אחד בשני, כן? בוא נגיד שסיימתי. אוקיי, בוא נוסיף לו עוד משהו. יאללה, אני זורם איתך. בסדר, בוא נעשה git checkout auth. אתם רואים, ה-JSON נעלם, כי הוא לא נמצא בקומיט האחרון, ואני מוסיף פונקציה שנקראת, בוא נקרא לה sign up, בסדר? היא מאפשרת לי רישום של משתמשים, username, מה רוצה? username, password ו-confirm password, בסדר? יפה. מה קרה פה? פתחתי בתור טרמינל. יפה. בוא נעשה git commit. ונלך לגרף, תראו. הנה, אתם רואים? זה מתקדם. ממש כמו ענף. אתם יכולים לדמיין. אם אני אחזור למיין ואני יוצא מפה עוד ברנץ' או מתוך זה, כן? זה יראה אחרת. כן. git branch, והוא ייצור לי. git branch, ברגע שאני יוצר branch, הוא יוצר לי מאיפה שאני נמצא בו. בסדר? אז כן, עקרונית יכול לצאת הענף מתוך ענף וכולי, אני לא יודע כמה זה באמת, עושים את זה בפועל. בוא נחזור רגע למיין, git checkout main. בסדר, אם הייתי רוצה ליצור פה למשל, נגיד שהיה לי איזשהו באג ואני רוצה לטפל בבאג הזה תוך כדי, אז תחשבו, אני גם בדרך כלל ארצה באגים, גם כן עם הבאג אני יודע שזה יכול לקחת לי זמן וזה לא עניין של קומיט אחד, או אם אני ארצה לקבל איזשהו קוד ריוויו או משהו כזה לפני שאני מטפל בבאג, כי אני לא יודע, כי אני ג'וניור ואני מטפל בבאג אחד ואני מפיל את כל המערכת, בסדר? אז אני אעשה את זה גם כן בברנץ' נפרד, כן? תוכל לקבל קוד ריוויו, תוכל לקבל זה, לעבור טסטים לפעמים, אז גם לטפל בבאג אני ארצה לעשות. אני בכוונה רגע רוצה להראות לכם עוד שיטה ליצור ברנץ'. אני יכול, נכון, מקודם ראינו שכשאני יוצר ברנץ' אני לא עובר אליו, נכון? יש אפשרות לעשות git checkout, כאילו אני רוצה לעבור מקף b, קיצור של ברנץ', וכאן אני כותב את השם של הברנץ', והוא גם ייצור אותו וגם יעבור עליו, בסדר? fix bug, בסדר? switch to a new branch fix bug, רואים הוא נוצר פה, בתוך main, כן?
אני פה במיין בקומיט הזה, נוצר עוד ברנץ', נקרא פיקס באג, בסדר? מהקומיט הזה הוא מתחיל כבר לרוץ כברנץ' נפרד. בסדר, אני חוזר עכשיו רגע למיין. דרך אגב, אם אני רוצה למחוק אותו, אז אני יכול לעשות גיט ברנץ', הרבה פעמים אחרי תכף ניגע בזה, גיט ברנץ' מקף D, אז אני נותן את השם שלו, בוא נקרא לו פיקס באג, אתם רואים אותו פה? cannot delete branch, אנחנו עדיין בו. cannot delete fix bug checked out at למה הוא לא יכול למחוק אותו? לא, אבל אני עשיתי סוויץ'. לא, כן, אני בו. לא, אני חשבתי שאני במיין. כי ראיתי את נכון, כן. בסדר, אחר בוא נעשה את זה שוב. הנה, deleted branch. בסדר, נמחק. עכשיו, בוא נאמר שסיימתי לטפל באות, ואני רוצה עכשיו לשלב אותו בברנץ' הראשי. כן? אתם איתי? עכשיו, שנייה אני אדבר על קונפליקטים. השילוב כרגע הוא לא אמור לעבוד בעיה. למה? כי אין שום שינוי שעשיתי בברנץ' auth שסותר את ברנץ' main, כן? אז השילוב הוא אמור להיות בקלות, כן? זה נקרא fast forward merge. merge זה הפעולה של שילוב בין ברנצ'ים שונים, וכשהשילוב הוא טבעי, אין קונפליקטים, אין שום בעיה, אז הוא יגיד לי, זה פשוט יתבצע, בוא נעשה את זה, git, כשאני נמצא במיין, כן? בוא נוודא שאנחנו במיין, אני אומר לו git, merge, אני אתן לו את השם של הברנץ' שאותו אני רוצה לשלב, אז אני אומר auth, ואפשר לראות גם פה, בואו נסתכל פה, שימו לב לקבצים, בסדר? כי לא עשינו שינויים בקוד, נכון? כרגע כל השינויים זה רק קבצים שונים בקומיטס שונים, כן? נעשה merge auth, הופ, קיבלתי את auth, נקודה פאי, ואתם רואים? נוצר לי קומיט חדש שנקרא merge brand auth into main. השתלב טוב, נכון? יפה מאוד. כן. יכול להיות שאתה תעשה גם הפוך, תלוי, אבל באופן עקרוני, תמיד המיין הוא מבטא את האפליקציה הראשית, כן? היא, לא יודע, תחשבו בגדול, לא כשאתה מפתח, לא כשאתה עונה על לא שאתה עונה על מטלה בשרתיכם בגיטה, כן? אבל כשאתם עובדים, יש צוות ענק שעובד על, כן, הרבה פיצ'רים וזה, אז יש את הקוד מקור, שעליו כולם עובדים. מה זה? סוחי. כן. אוקיי, בסדר. תחשבו, זה כן, שבסוף המיין, זה מה ש... כן, יש איזשהו ברנץ' שהוא מבטא את כל האפליקציה כמכלול. מה? איפה אתה רואה הד? מה זה הד? הד זה הקצה, איפה ש... בסוף הברנץ' הוא, יש לך קומיט, כן, יש לך קומיט, בסוף כאן זה הקומיט האחרון בתור. כשאתה עושה צ'ק-אוט למיין, הוא הולך לקומיט שנמצא בקצה של מיין. תקרא לזה עדכני, כן. כשאתה עושה גיט צ'ק-אוט לקומיט שלמשל נמצא פה, דיברתי על זה בשיעור המוקלט, אתה תסתכל, זה נקרא כאילו שאתה, כאילו ראש נפרד, כן, ואתה, detached head זה נקרא, כן, שאתה כאילו, אתה במצב שאם תעשה קומיט, זה מצב מיוחד, שאתה עושה צ'ק אאוט לקומיט שהוא לא הקצה, לא הטיפ
הקצה של הברנץ'. בסדר? עד כאן? יפה. בואו בכל זאת נגיד שכן, בואו נעשה איזשהו שינוי, בסדר? מה? כשעשיתי מרג', אתה רואה, הקובץ auth שלא היה במיין, הוא היה בברנץ' auth, נוסף לנו, גיט עשה שילוב, הוא לקח את הברנץ' ההוא, כל מה שאפשר להכניס, הענף הוא נשאר. בואו רוצים למחוק אותו, כדאי למחוק אותו באמת, אם אין לנו שום שימוש ביותר. מה? אם אני אמחק אותו, אז לא. אם אני אגש עליו עכשיו ואעשה קומיט, אז הוא ימשיך כאילו מפה. ימשיך אותו מפה, כן? מהקומיט האחרון. נוצר קומיט חדש שמשלב בין שני הברנצ'ים. אתה רואה? זה שינוי בריפוזיטורי, קודם כל, מה זה הקוד עצמו? זה שינוי בריפוזיטורי, ונוסף לך קובץ, אתה רואה? נוסף לך קובץ במיין. auth.py, שיש לו היסטוריה, כן? הקובץ הזה יש לו היסטוריה של קומיטים, פה, בברנץ' הזה. כן? יש אפשרות ממש לשלב גם, אולי נדבר על זה לא היום, יש אפשרות ממש לשלב את כל הקומיטס בתוך מיין. כאילו הכל, לא רק, אתם רואים כאן, זה כאילו לוקח מפה, נוצר לי קומיט של מרג', נכון? יש לי אפשרות ממש כאילו לשלב את זה, זה נקרא ריבייס. בסדר, בהזדמנות נדבר על זה, אני רוצה להספיק את הקונפליקטים. בסדר? אז בואו נעשה כמה שינויים בבנק, נגיד שעשיתי באמת ככה, וגם קראתי ללוגין, בסדר? עשיתי, פה אין לוגין, נכון? בואו נעשה דיפוסיט, קורא לה, עושה גיט, קומיט, ו do some changes, בסדר? סתם. מה אתה אומר? חסר אותי בדיפוסיט. עכשיו יש לנו פה באג. כן, מישהו, כן, הקופאית בבנק אומר, תקשיב, אני מנסה, כן, אני מנסה להכניס כסף ולא מצליחה. תקרא למפתח, טוב, מסתכל פה, מנסה להבין מה הבעיה, שכחתי פה T. בסדר? בסדר, אני מפחד להוסיף T ולעשות קומיט, אז אני אעשה ברנץ'. בסדר? עושה ברנץ' נוסף. בסדר? בוא נעשה את זה בשיטה הקודמת שראינו עכשיו, git checkout, בסדר? מקף B, נכון? נקרא לו fix typo. עכשיו אני גם אעבור עליו, בדיוק. ומתקן T, git commit, מקף AM. A הוא עושה לי כבר את הפעולה של add. בסדר? M זה של המסאג', זה הרגיל, של commit M. A הוא עושה כבר את ה-add. אז אני כאילו עושה את שני השלבים בפקודה אחת. ובוא נקרא לזה fix. כן? fix typo. בסדר? אבל כרגע אין, גם עכשיו זה יעשה לי fast forward, כן? כי שוב, זה קומיט אחד קדימה, אין קונפליקטים. בסדר? אבל נגיד שבזמן שאני תיקנתי את הבאג, כן? בזמן שאני תיקנתי את הבאג, כן, השותף שלי, הוא עשה עוד פונקציה, נקראת, לא יודע, quit, בסדר? ועדיין, הוא לא תיקן את הבאג, הוא לא מכיר, הוא בכלל לא שמע על זה, זה לא הפילו עליו את המשימה, הוא מכיר משהו אחר לגמרי.
בסדר? רגע, הוא עושה קומיט, ואז אני אומר לו, כן, אני בא לשלב, לעשות מרג' למיין, מה יקרה? אפשר לראות את זה ממש מול העיניים, תסתכלו רגע, כן? ככה נראה מיין כרגע, וככה נראה פיקס טייפו, כן? בלי קוויט עם דפוסיט, מתוקן, כן? אז הקובץ בנק.פי, הוא לא יודע איזה מהגרסאות היא הנכונה, כן? איזה מהגרסאות היא, איך אני רוצה בדיוק לשמור את זה. אתה רוצה את שני השינויים, אתה רוצה את אחד השינויים, שינוי אחד טוב, שינוי אחד לא טוב, אתה רוצה רק מה שבמיין, אתה רוצה רק מה שבפיקס טייפו, כן? הוא לא יודע להבין, כן, הוא לא מבין את ההקשר, זה לא AI, כן? אז לא יודע אם יש תוספים של AI לזה, כן, אז בוא ננסה לעשות מרג', אנחנו נמצאים במיין, לא, אנחנו בפיקס טייפו, בוא נחזור למיין, git checkout main, וננסה לעשות מרג', בסדר? git merge fix typo. הופה. עכשיו יש בעיה. מה אומר לי? auto merging bank.py conflict merge conflict in bank.py, כן? automatic merge fail fix conflicts and then commit the result. עכשיו אנחנו נמצאים במין מצב מיוחד כזה, כן? גיט התחיל לעשות commit, הוא התחיל לעשות merge, סליחה, ועכשיו הוא נמצא במצב, יש קונפליקט, הוא אומר, תפתור את הקונפליקטים, ואז תעשה קומיט. כן, אם אני אעשה גיט סטטוס, תסתכלו, זה הסטטוס שלי. הוא אומר, you have unmerged path, יש לך, אני נמצא בשלב של merge, אני תוך כדי תהליך של merge, אבל אני צריך שתפתור את הקונפליקטים, הוא גם יגיד לי באיזה קבצים, אם זה יכול להיות יותר מקובץ אחד שיש בו קונפליקטים, יגיד לי גם באיזה קבצים, שני הברנצ'ים הם שינו, הם עשו שינויים. אומר, שני both modified, שני הברנצ'ים שינו את הקובץ bank.py, אצלנו זה כרגע רק בקובץ אחד. No changes added to commit, עדיין לא עשית שינויים ממה כן, כדי לעשות commit. כן, אבל שימו לב, מה קורה פה? הוא הוסיף לי, אתם רואים? הוסיף לי 3 שורות. אתם רואים שורה 8, שורה 12 ושורה 15? כן? כאילו, כתב לי סימון, איזה שינויים הגיעו מ-head, מ-main, כן, מאיפה שנמצא כרגע, איזה שינויים באו מ-fix typo, ויש את השווה הזה שמפריד ביניהם, כן? כלומר, זה מה ששונה בין main לבין fix typo, כן? אז הוא מחכה שאני יערוך את זה, יעשה קומיט רגיל, זה כבר יעשה את המרג', כן? עכשיו תחליט מה אתה רוצה, איך אתה רוצה שיראה הקובץ שלך, ואני גם יעזור לך להבין מה מגיע מאיפה. בסדר? שילבתי לך, שמתי לך בקובץ אחד, שמתי לך בבנק פאי את שתי הגרסאות, עכשיו תחליט מה אתה רוצה. עכשיו VS Code כבר נותן לי פשוט, אתם רואים, אתם יכולים ללחוץ פה, accept current change, accept, או שאני משאיר רק את מה שיש בבנק פאי, זה לא טוב לי, נכון? כי אני רוצה לתקן פה. מצד שני, אם אני אקבל רק את מה שמגיע מפיקס טייפו, אני אאבד את קוויט פאט, נכון? או שאני מקבל את שניהם, או שאני משווה אותם ואז יעבוד. אז בואו רגע נפתור את זה בעצמנו, אני מוחק את זה, נכון? זה מצב טוב, נכון? יש לי גם את קוויט וגם את התיקון של דפוסיט. יפה? למה? זה שינוי שמגיע ממיין, זה שינוי שמגיע מפיקס טייפו.
אני כרגע נמצא בשלב ביניים, אני תוך כדי התהליך של המרג'. תוך כדי התהליך של המרג', כשאתה צריך לפתור קונפליקטים, אתה עושה קומיט כדי עכשיו לטפל בזה, כן? תראה פה, גם בגרף אתה תראה, uncommitted changes, כן? יש שינויים שהם עדיין, אני עוד מחכה, עוד לא סיימתי את המרג', בסדר? כן, אז אפשר לעשות כאן כבר, מה? אני יכול לעשות גיט קומיט מקף A, בעיקרון אני חושב שכן, לא יודע, לא ניסיתי. בוא נעשה רגע ככה, לא עשינו מסאג'. בסדר? אז כבר הוא הוסיף מסאג' רגיל כזה, והנה, merge branch fix typo into main. בסדר? אז פתרנו את הקונפליקט, הכל טוב, נגענו עכשיו גם בקונפליקטים, בסדר? בוא נמחק את fix typo. רגע, שנייה. הנה, מחקנו את fix typo. רגע, שנייה. עד כאן, מבחינת מה שדיברת, נשמע שאתה כבר שואל שאלה מתקדמת. עד כאן מה שדיברנו זה ברור? יופי. נכון. אפשר גם לסכם רגע. אז ראינו שיש לנו אפשרות ליצור ברנצ'ים, ענפים שיוצאים לי מתוך הענף הראשי, כן? אני יכול להתפצל, לעבוד כאילו בסביבת עבודה נפרדת. דיברנו על היתרונות של זה. אני יכול להוסיף שם קומיץ ובסוף גם לעשות מרג', כן? כשאני עושה מרג' יכולות להיות כמה אפשרויות. יכול להיות שיהיה לי fast forward merge, כן? כלומר, אין קונפליקטים בין ברנץ' מיין, או כן, בין הברנץ' שלו אני עושה מרג', בין שממנו אותו אני משלב, אז ההשתלבות היא תהיה בצורה חלקה, וכשיש לי קונפליקטים למדנו איך פותרים אותם, בסדר? מה אתה רוצה לשאול? כן. מה זה משכתי? אוקיי. כן. אני מניח שלא. לא ניסיתי, אפשר לנסות את זה עוד מעט, אבל אני מניח שלא. כן. הרבה פעמים, לרוב זה קשור באמת לתהליכי פיתוח. שמעתם על זה קצת באלביט שהיינו. בדרך כלל עובדים בברנצ'ים. זה מה שהם דיברו אז, אם אתם זוכרים, הם דיברו שהם עובדים בגיט, ושיש קוד ריוויו, כן? שעושים פול ריקווסט. בפול ריקווסט יש קוד ריוויו, אז משתמשים בברנצ'ים וגם מייעלים בעזרת הברנצ'ים את התהליכי פיתוח. כן, הרבה פעמים כשאתה למשל עושה מרג' או שאתה בכלל מנסה, כן, אתה שולח איזושהי בקשה לשלב קוד, אז הוא יעבור כל מיני תהליכים אוטומטיים, הוא יעבור טסטים, הוא לא יוכל להשתלב אם לא כמה מהצוות שלך עברו עליו ואישרו. כן, אפשר בגיטאב להגיד, כן, שקוד לא יכול, לא עושה מרג' אם לא קיבל שתי, כן, אישורים ממישהו אחר, כן, או מאנשים אחרים וכולי. מה? כן, אז זה יכול ליצור הרבה בלגן. בדרך כלל זה יוצר המון בלגן, שאת כל השינויים עושים ישירות בקוד הראשי, עושה בלגן. אז אפשר לשחק עם זה, כמו שאמרתי לכם על ריבייס, אפשר לעשות עוד כל מיני סוגים של שילובים. אז זהו, בעזרת השם, שיעור הבא שנצליח לדחוף,
אז כבר נדבר על, לדעתי כבר נדבר על רימוט, על עבודה מול גיטה, וזה בצורה סדורה. ברוכים תהיו.